יודעים, אני מחבר אותם, נכין אותם, חושב עליהם. היא בוכה, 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 עד כדי כך שאלי הכהן רואה אותה, הוא אומר, כמה היא בוכה, מה זה, השתגעה האישה הזאת. הוא חשב שהיא משוגעת. הוא הסתכל בחושן, והוא קרא את האותיות שיקורה. האישה הזאת שיקורה. היא מתפללת בלי הפסקה. ואז חנה פנתה אליו ואמרה, לא, אני לא אישה שיקורה, אני אישה כשרה, אתה לא יודע לקרוא. היא הייתה ממש נביאה. היא התבוננה לתוך החושן ואמרה לו, תקרא הפוך. שיקורה? תראה מה כתוב ככה. כשרה. אני אישה כשרה, אני מתפללת לפני בורא עולם. אתם יודעים כמה הלכות של תפילה למדו מחנה? היא התפללה לפני בורא עולם, שייתן לה פרי בטן. היא הבטיחה, היא הבטיחה. והיא בסוף קיימה, היא הבטיחה, היא נדרה. תחשבו, שאתם לומדים תנ"ך, יש עוד אנשים בתנ"ך שנדרו נדרים. יש את יפתח שסיפרנו פעם, יש את יעקב, אבל היא נדרה. היא נדרה ממש, והיא הקריבה אותו לבית המקדש. ובבית המקדש הוא גדל שם, זה היה המקום משחקים שלו. הוא חי שם עם אלי והוא התעלה, ובסוף השם סידר לאט לאט ששמואל יעלה ויעלה ויעלה. היא הביאה אותו בגיל שנתיים לבית המקדש, וכבר הוא ידע לדבר שם, הוא ידע, אמר, היי, למה אתה חושב שאני לא יכול לשחוט? לא חייב כהן כדי לשחוט, יכול להיות גם מישהו אחר, ישראל. כולם הסתכלו מזה, תלמיד חכם קטן הגיע לבית המקדש. אבל כשהוא מציץ מהווילון ורואה בבית המקדש את שני הילדים הגדולים של אלי מפריעים ומדברים לא יפה ואומרים לאישה אחת, אישה אחת שהביאה קורבן, אמרה, תקריבו לי אותו, עד שתקריבו לי אותו אני לא טהורה לחזור הביתה. והם אמרו לה, מה אכפת לנו? תשימי את הקורבן, תקשרי אותו, רק מחר בבוקר יש לנו זמן, אנחנו נלך לישון. והאישה המסכנה חיכתה, היא חיכתה, כי היא ראתה שהם לא מקריבים, והיא לא טהורה עד שהם לא מקריבים, היולדת הזאת. ואמרו לה, תישארי כל הלילה, האישה הזאת ישנה, בכניסה למשכן, למשכן שלו. הם התנהגו שם בצורה בלתי נסבלת, והיכה בכיור או בדוד או בקלחת, חילול השם. ואז הקדוש ברוך הוא הביא את שמואל כמנהיג, אבל עד שלא חרב משכן שילה, הקדוש ברוך הוא ממש כאילו לא נרגע. ואז ביום הבשורה, ביום המלחמה, פה אני מסיים את הסיפור, ביום הבשורה, ביום המלחמה, הייתה מלחמה עם הפלישתים, והפלישתים לא רק שניצחו, הם גם שבו את ארון הקודש. הם שבו אותו, היה שם מישהו שניסה לקחת, קושי הצליח, שאול שחטף את הלוחות, בקיצור, פה היה חורבן גדול. ואלי הזקן בן 98 בקושי רואה, עומד בכניסה למשכן, ובאו להגיד לו, חרב המשכן, חרב המשכן! אמרו לו, מה, הוא אומר, מה קרה? שני בניך מתו. חרב המקדש, ארון האלוקים נלקח! ארון האלוקים נלקח, ברגע שאמרו ארון האלוקים נלקח, הוא הלך אחורה ככה, נפל מהכיסא, נשברה המפרקת שלו, והוא התמוטט, ובעצם נגמרה התקופה בעם ישראל של משכן שילה. פה יקום מנהיג חדש לעם ישראל, סוף סוף יהיה מלך בישראל, ולא יהיה כמו מה שאמרנו, איש הישר בעיניו יעשה. יהיה סדר, יהיה משמעת, שמואל יחזיר את עם ישראל אל התורה ואל בורא עולם, גם בדורנו. שנחזור בעזרת השם אל התורה, אל בורא עולם, אל האמונה, אל עצמנו, בעזרת השם נכניע את הגויים מסביבנו, בעזרת השם נעשה ונצליח להתראות בסיפורי התנ"ך החי. תודה על ההקשבה.